אז בואו תשבו בתנוחה נוחה, שגם מאפשרת לכם להישאר ערניים, ותסגרו בעדינות את העיניים. ובואו נפנה כעת את הקשב לגוף. תרגישו את הגוף, את המשקל שלו, את הצפיפות שלו. תפנו את הקשב לנשימה. שימו לב שבשאיפה החזה מתרומם, ובנשיפה הבטן מתכווצת. הנשימה הזאת חסרת מאמץ. שימו לב לחוסר המאמץ בנשימה. איפה הנשימה הכי מורגשת בגוף? אולי בנחיריים, אולי בחזה, אולי בבטן. תתמקדו שם לכמה שניות. עכשיו קחו שאיפה עמוקה. דמיינו איך הריאות מתרחבות כמו בלון. תחזיקו לשנייה, ועכשיו נשפו הכל החוצה. תדמיינו שכל האוויר יוצא מהגוף. המשיכו לנשום עמוק. תדמיינו שבכל שאיפה אתם מכניסים עוד שלווה, ובכל נשיפה משחררים מתח. בשאיפה הבאה, הפנו את הקשב לקצה הראש שלכם, ממש מרכז הקרקפת. איך זה מרגיש שם? יש שם מתח? יש שם תחושות אחרות? קחו שאיפה למרכז הראש. דמיינו איך האוויר ממלא את האזור, ובנשיפה דמיינו איך משתחררים לחצים או מתחים שהיו כלואים שם. ובואו עכשיו נוריד את הקשב למצח. איזה תחושות יש במצח? האם הוא מקובץ או רפוי? האם יש שם כאב כלשהו? מתח כלשהו? ניקח שאיפה של אוויר אל המצח ונשחרר. נמשיך לעיניים. שימו לב לעיניים העצומות. איך הן מרגישות? האם יש שם מתח? האם חוסר שקט או כאב כלשהו? שאיפת אוויר לעיניים ושחרור. נמשיך לרדת ללסת, לפה וללשון. נראה אם יש מתחים אחרים באזור. האם הלשון שלנו רפויה בתוך הפה? האם הלסת שלנו סגורה בחוזקה? אם כן, נסו להרפות את האזור. ובואו ניקח שאיפה גדולה של אוויר לשם, ונדמיין איך אנחנו מזרימים לאזור אנרגיית חיים מזינה. נחזיק את האוויר לרגע, ובנשיפה נדמיין את כל המתח יוצא. נרגיש את כל הפנים שוקעות לכיוון הרצפה. כל השרירים נרפים. נרד לצוואר ולגרון ונבדוק איך הם מרגישים לנו היום. האם האוויר זורם בקלילות? האם יש חסימה או כאב? האם שרירי הצוואר רפואיים? נשאף הרבה חמצן לגרון ולצוואר. נחזיק ונשחרר. נרד לכתפיים ולשכמות. זה אזור שהרבה פעמים מרכז לתוכו לחצים. איך הוא מרגיש לכם? דמיינו שכל שריר ושריר שם הופך להיות רפוי ושוקע על הרצפה. שאיפה עמוקה לשם ונשיפה.
נרד לחזה ונמשיך לנשום. איך הנשימה מרגישה בחזה? האם היא זורמת או נתקעת? האם נוכל להרגיש את החיים זורמים בחזה שלנו? איפה שהריאות והלב, האוויר והדם, מרכז החיים שלנו. האם האזור הזה מרגיש לנו חי וערני? או מתוח ועם מועקה? ניקח שאיפה גדולה מלאה בחמצן מזין לתוך הריאות. נדמיין את האוויר ממלא את כל הנודיות וכל הנימים ומזין את הדם שלנו. ובנשיפה נשחרר את כל המועקות שיושבות שם על החזה. ונרד מכאן לזרוע יד שמאל. הפנו את הקשב לזרוע, למרפק, לאמה. האם השרירים שם רפואיים? איך כף היד מרגישה? והאצבעות. ניקח שאיפה עמוקה דרך כל יד שמאל ועד קצות האצבעות ונשחרר. ועכשיו יד ימין. שוב נפנה את הקשב לזרוע, למרפק, לאמה, לכף היד, לאצבעות. נבדוק האם השרירים רפואיים או מתוחים, וניקח שאיפה עמוקה דרך כל יד ימין עד קצות האצבעות ונשחרר. נרד עכשיו אל הבטן והגב התחתון. שימו לב איך הנשימה מורגשת בבטן. מה שלום הבטן שלנו היום? האם היא רגועה או סוערת ולא נינוחה? רפויה, מתוחה, כאובה? נסו להרפות את כל השרירים ולשחרר, לשקוע אל הקרקע. ובואו ניקח נשימה עמוקה עד לבטן ונשחרר. נפנה כעת את הקשב לאגן. האזור הזה מרכז בתוכו לפעמים המון כאבים והמון מתחים וגם המון יצרים. לפעמים הוא סוער ולא רגוע, לפעמים הוא נינוח. איך הוא בשבילכם היום? אולי אתם מרגישים את נקודת המגע של עצמות הישיבה עם הכיסא או הרצפה. נסו להרפות את כל שרירי האגן. ניקח שאיפה של אוויר מרגיע ומזין אל האגן שלנו. נחזיק לרגע, ובנשיפה נדמיין שאנחנו משחררים את כל המתחים והלחצים שאגורים שם. ועוד פעם. אם הקשב נדד, נסו להחזיר אותו בעדינות לנשימה ולגוף. נרד עכשיו לרגליים. שימו לב לירכיים שלכם, לברכיים, לשוקיים, לקרסוליים. תנשמו ותזרימו אוויר לכל האזורים שמרגישים מתוחים או כאובים. נרד לכפות הרגליים. שימו לב לחלק העליון של כפות הרגליים, לתחתית כפות הרגליים, עד לבעונות. ושוב בשאיפה דמיינו שאתם מזרימים אוויר לשתי הרגליים כל הדרך עד לבעונות, ועם הנשיפה שחררו את כל המתחים האגורים בהם. ועוד פעם, שחררו כל כאב שיש שם. נחזור עכשיו לנשימה רגילה. וקחו לכם רגע להודות לעצמכם על הזמן שפיניתם עבור עצמכם. לבדוק איך הגוף שלכם מרגיש עכשיו. לתת לו תשומת לב, להיות ברגע ולהתאמן על כך ולנשום. איך אתם מרגישים כעת? רגועים, מתוחים, טרודים? מה שזה יהיה שאתם מרגישים, תנו לזה מקום. אתם מרגישים חוויה אנושית. כל מה שאתם מרגישים הוא בסדר. פשוט תהיו עם זה. תתבוננו בזה. וכשאתם מתכוננים לחזור ליומכם, בואו ניקח עוד 3 נשימות מתארות.
כשאתם מוכנים, אתם יכולים לפתוח בעדינות את העיניים.